לידי. הנה המתמודד החדש של דה וויס. אני כל כך אוהב אותה. מעניין, איזה מנטור. איזה יפה. שיר ראשון. לא, שירן. היי, שירן ככה. נו, תמשיך. שירן, תצלמי. אני מבקש את הוידאו הזה אחרי זה, כי אני מעלה לך את זה לאינטרנט לדה וויס. ריח של שושנים. ניסנה מן הבוסקה. עורך דין בישראל הוא מרצה למאות סטודנטים. מנסה את מזלו. בדה וויס. גרסת תימן. יום של אהבה. שמעתי משהו שנופל לי על הרצפה.